ולשבור את הקרח, הסרט הפופולרי מבית דיסני אורן של אלזה ואנה נספים בלב ים בדרכם לחתונה. בסצנת ההכתרה של אלזה אנחנו רואים את אנה יוצאת מהארמון ונתקלת לרגע בשתי דמויות מוכרות, רפונזל ופליין. הנתונים הללו הובילו גולשים ברשת להסיק שהשניים הגיעו לנשף בארנדל 3 שנים מאוחר יותר, משום שחשו אחראים למותם של המלך והמלכה שטבעו בדרך לחתונה שלהם עצמם. תוסיפו לכך את העובדה שפרוזן יצא להקרנים 3 שנים לאחר פלונטר, ותקבלו קונספירציה אמיתית. טוב חברים, אז שלום לכם, קוראים לי אורי, ועכשיו כשהקיץ בפתח זאת בדיוק התקופה המתאימה ביותר לדבר על דיסני. היום בסרטון נדבר על 5 התיאוריות המטורפות ביותר על דיסני שקיימות. אז כולכם ראיתם בשלב מסוים מחייכם את הסרט טרזן, אך האם ידעתם שהוא בעצם האח הקטן של אנה ואלזה מלשבור את הקרח? כן כן, בהמשך לתיאוריה הקודמת בעצם מסופר שהוריה של אנה ואלזה לא מתו כפי שכולם חשבו, אלא נסחפו לאי טרופי קרוב. שם המשיכו בחייהם עם ילדם החדש אשר נולד באי, ובסופו של דבר נהרגו על ידי נמר. מזכיר לכם סרט כלשהו? ולנושא אחר, האם אריאל, בת הים הקטנה והרקולס הם קרובי משפחה? בת הים הקטנה הינה הבת של טריטון שהוא הבן של פוסידון, וכל מי שקצת מבין יודע שפוסידון הוא האח של זאוס. זאוס הוא אבא של הרקולס, משפחה שלא הייתם רוצים להתעסק איתה. ולתיאוריה שונה לגמרי, אלאדין מתרחש בעתיד. על פי התיאוריה, הרפרנסים לתרבות הפופולרית שהג'יני מספק לאורך כל הסרט מידע על כך שהסרט מתרחש בעתיד, אך במקום כלשהו בעולם שנשאר לא כל כך מפותח, משום שהג'יני פשוט זוכר את המאה ה-20. בסרט יש רפרנסים לגופי, חיקויים של ארנולד שוורצנגר ותחתוני בוקסר עם לבבות. האם שמתם לב אי פעם עד כמה ג'יין אהובתו של טרזן ובל עם היפה והחיה הדומות? הדמיון הפיזי ביניהם הוביל לפיצוח התיאוריה שלפיה בל היא סבתה של ג'יין אשר הורישה לה את היכולת להבין גברים עם נטיות חייתיות במיוחד ולהפוך אותם לבני אדם מתורבתים. וגם את סט הכלים הללו, שעליו אין ויכוח בכלל שהוא זה. ולמי מכן שהגיע עד כאן, הנה עוד בונוס. האם ניק מזוטרופוליס הוא צאצא לשושלת של רובין הוד? לא צריך להיות חכמים במיוחד בשביל לשים לב לדמיון בין שתי הדמויות הכמעט זהות הללו ולבחירת לבושם. ואם זה לא מספיק לכם, שתי חבריהם הטובים ביותר היו ארנבים. אשמח אם תרשמו לי בתגובות מי דמות דיסני האהובה לכם ולמה. התגובה שתיבחר תוצג בסרטון הבא. כמו כן, אשמח אם תרשמו לערוץ ותעשו לייק לסרטון במידה שאהבתם, ונתראה בסרטון הבא. Down where it's wet and take it from me. Up on the shore they work all day. Out in the sun they slave away.